שלום לימור. שלום שי, מה אתה אומר? בוא נסביר קודם, מיצג שנקרא המחבל והחטופה, זה מיצג שכבר השתמשו בו בלוס אנג'לס, והפעם קבוצה של ישראלים, אנחנו לא יכולים לזהות את כולם, השתמשה פה כאן בוונקובר. החטופה לצורך העניין זאת משה מהקהילה שלנו, ואותה אפשר לזהות. והסתובבנו שעה בערך בדאונטאון. מה אתה חשבת על זה? אני חשבתי שהם עשו את זה בצורה מעולה, אבל הקהל הצליח לאכזב אותי באדישות שלו. כל אחד שם אמר שהוא ראה משהו אחר, אני ראיתי אדישות. אני פשוט, אולי בגלל שהייתי עסוק בצילום, אבל ניסיתי לחפש פרצופים, לצלם, ובשעה הזאת שהלכתי, היו מעט מדי. אולי היו קצת תגובות, אבל מעט מדי בשביל מיצג כל כך, שאמור להיות כל כך קשה, וכל כך... אנחנו בצוות שהיה שם, עמדנו וכמעט דמענו כולם מכל פעם שהוא משך אותה ועשה דברים, אבל אני לא יודע, הרגשתי, מה את חושבת? אז תכף אנחנו נראה את כל הוידאו כולו, אבל אני הלכתי מאחורה ובדרך כלל התקלתי אנשים, שאלתי אותם מה אתם חושבים, מה אתם אומרים. אז הרבה אנשים, אני חושבת שהיו קודם כל בסוג של הלם, כי זה נורא גורם לך לאיזה שוק כזה לראות את זה. אתה לא רואה כל יום מישהי חטופה כביכול קשורה למחבל, זה היה נורא קשה לראות ועם כתמים כביכול של דם. זה היה קשה לנו לראות, אני חושב, בגלל שאנחנו חיים בתוך זה, ותכף נשמע גם את משה, איך היא מתארת את ההרגשה שלה, היא הייתה כביכול החטופה. וגם את המחבל שלנו. והמחבל האלמוני. אבל אני חושבת שהרבה אנשים היו בשוק, והתגובות שאני שמעתי מאחורי הקלעים, גם אם היה מישהו שהוא פרו-פלסטיני, נגיד, הוא לא אמר את זה, הוא התבייש, והם אמרו, לא, יש שני צדדים למלחמה, זה לא רק צד אחד, אף אחד לא אמר, לא, זה לא נכון, אף אחד לא צעק לנו. כן, כי היו סוג של שלטי הסבר גם, למי שלא הבין, אז הסתובבו שתי בנות עם שלטים שבעצם הראו מה זה, אז היו אנשים שמצד אחד עשו, ואז, אוקיי. הבינו, והיו גם תגובות די מדהימות של אנשים שפשוט קפצו. בוא נראה את הוידאו. אז עכשיו, לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה לשאול אתכם איך אתם מרגישים, מה אתם מצפים שיקרה? אני חושב שיהיו הרבה מבטים של אנשים גם מפוחדים, גם מעוניינים. אני חושב ששוק זה כאילו, השוק פקטור זה הדבר הכי חשוב לנו. ובתקווה אנשים יצלמו וגם כן יפרסמו בקטע שלהם. ומה שם? את מרגישה בתוך הדמות? כאילו, זה מלחיץ אותך?
yes, I'm on your side. I was misunderstanding what you were portraying. איך מה איך את הרגשת? אני ניתקתי את כל הרגשות, כי אחרת לא יכולתי להסתובב, ואני עדיין קצת בין עוף כזה. זה מה שציפית? אני לא יודעת מה ציפיתי, כי עד הסוף לא הייתי בטוחה שיהיה לי את האומץ באמת. לעשות את זה? כן. כאילו, המשבר הזה שרצינו להראות, איך הקונטרסט בין החיים הנורמליים לחיים הלא נורמליים, זה גם בפנים אותו דבר, כי ככה זה, כאילו זה עיר שאני מכירה, שאני מסתובבת כל הזמן, ומה פתאום אני הולכת פה ככה. ניסיתי להסתכל לאנשים ממש בעיניים, לתת את ההרגשה הזאת של הפחד. ומה הרגשת חזרה רוב האנשים, הייתי אומר 90+% הורידו מבטים, הסתכלו או לטלפון או למטה לרצפה. היו אנשים שדיברו אחד עם השני, היו כמה כאלה שעשו עם הראש כאילו בסגנון This is ridiculous, אבל אני כן קלטתי שמי שעצר והסתכל על השלטים, אפשר לראות את ההבנה. היו אנשים שעצרו ודיברו ואמרו ותמכו. הייתה איזו בחורה שאמרה שהיא איראנית, היא יצאה מהמסעדה וממש אמרה לנו תודה שאתם מסתובבים עם הדגלים, חסר לראות את זה יותר ואני איתכן. תודה רבה. תודה לכם. אז את מצאת מישהו אחד, הצלחת להוציא אותו, בוא נראה אותו. הוא סיכם לי את כל המצב המלחמה ב4 משפטים. אני חושב שהוא קצת הגזים, אבל כן. בסדר, בוא נראה, אני שוקלת להעמיד אותו לתפקידים רשמיים. בוא נראה, ג'יימס. Well, this is Canada and you're free to protest and this is a peaceful protest and I encourage people to do that and respect when somebody has a protest. And Israel has its right to defend itself and to be a country. Secondly, I think Israel has horribly corrupt leadership in Netanyahu. He should probably be prosecuted. He shouldn't be doing what he's doing. He is perpetrating a lot of harm on innocent people for his own means and probably for his own survival. I think Hamas is a terrorist organization. They are not good for the people of Gaza. They're not good for the Palestinians. They're funded by outside sources. And again, they have their own agenda. So if you took Bibi and you took Hamas out of the situation, I think we have two groups of people, the Israelis and the Palestinians, who actually do live well together. Many Palestinians cross the border every day before October 7th and work and live in peace. And I think that the people of Palestine deserve to have their land, including the occupied territories. It should be handed back to them. And both peoples need to have better governance and people that represent them. And they should move on as democracies and they should have a good life and they should work together and live together in peace. Thank you, James. ומה אתם חושבים? שווה לעשות את זה שוב? הייתם רוצים לראות את זה ברחובות ערים נוספות? תכתבו לנו כאן למטה בתגובות. לייק, סאבסקרייב, שייר. תעזרו לנו להגיע לעוד אנשים. ביי לימור. ביי.